יופי, קטנה שלי, כן. שמאל? לא, לא, לגמרי שמאל. יס! טוב, אה? בריק. שמאל. יס, טוב, אה? שלי? לא. עמוד. טוב. שלי? טוב. עמוד. טוב, מאוד. בריק. יופי, קטנטון. כן, מה היא לשאלה? Yes. Metula. Oi, oi, oi. Did we say Google? Come on. To. Brick. Call a cavod. Here. Yes. Should we? To. Come on. To, Matsuki.